ההתנחלויות תורמות לביטחון ישראל. דרך שלנו לנצח כעם וכאומה זה באמצעות שמירה על ערכים ועקרונות שמתבטאים בהתיישבות ושמירה על הארץ. רוב ההתנחלויות ממוקמות בנקודות חיוניות לביטחון ישראל. עכשיו, בדור שלנו, זה התפקיד שלנו, לכן באנו לפה. להמשיך לתפוס את השטח בצורה מסודרת ולהניף את הדגל הזה של ארץ ישראל, של שלמות הארץ. אנחנו כאן חגורת הביטחון של תל אביב. בואו נדבר רגע על הספין הכי גדול מאז שמכרו לנו שנוטלה זה שוקולד. ספין ההתנחלויות מקדמות את ביטחון המדינה. בפרק היום נפרק את תפיסת הסיפוח שמקודמת על ידי ממשלת נתניהו סמוטריץ' בן גביר, ונראה שהיא לא יכולה להיות רחוקה יותר מהאמת. ההתנחלויות מסכנות את קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית ועלולות לקרב את ה7 באוקטובר הבא. כל הסיפור שההתנחלויות עוזרות לביטחון זה בלוף מראשיתו ועד סופו. ההתנחלויות לא מגינות מפני איום חיצוני, הן מושכות ומגרות את הפעילות החבלנית בתוך השטח. ואז אתה צריך להגן עליהן. התנחלויות לא תורמות לא לביטחון האישי ולא לביטחון הלאומי של מדינת ישראל. אתה שותל פה קרוב ל500,000 איש בתור 3 מיליון. הציבור המשיחי שרואה בהתיישבות ביהודה ושומרון ערך עליון הוא לא גדול, אבל כולם מגויסים כדי להגן עליהם. בעקבות מלחמת 6 הימים, על פי החוק הבינלאומי, האחריות הכוללת על השטחים הכבושים עברה לידי הצבא. כלומר שהאחריות בכל סוגיות החיים בגדה המערבית היא על אלוף פיקוד מרכז. עם הקמת מנהלת ההתיישבות, הועברו הסמכויות בנושא הבנייה של האוכלוסייה הישראלית לידיים אזרחיות. למי זה טוב? למי שרוצה לבנות בהתנחלויות הרבה ומהר על חשבוננו. מי זה יכול להיות? נו, זה עמד לי על קצה הלשון. יש בממשלת ישראל הרבה מאוד גורמים שמעלימים עין, שמעודדים, שתומכים. הגופים האלה הם גופים שנתמכים על ידי ממשלת ישראל. כל יצירת החיכוך הזאת היא יצירת חיכוך מכוונת. בעצם פיקוד מרכז נותר חסר אונים למול זה, כי בעצם זה מעודד על ידי הממשלה, זה בא מטעם, זה לא עשבים שוטים, ממש לא. סמוטריץ' יושב במשרד הביטחון, ולמעשה סמוטריץ' קיבל את המינהל האזרחי לאחריותו. בעצם נוצר מצב שהיום המינהל האזרחי מטפל בעיקר בסוגיות של המתיישבים היהודים, ולא מטפל בסוגיות הפלסטיניות, או אפילו מחמיר את המצב. זה מתוך איזושהי מגמה אידיאולוגית של לעשות כמה שיותר רע פלסטינים שחיים בשטח. פריסת הכוחות באיו"ש מהווה נכון להיום כ-55% מכוחו של צה"ל. בחישוב מהיר זה אומר רוב כוחו של צה"ל מרוכז בגדה המערבית. מדובר על 25 גדודים, 6 חטיבות. כשאני הייתי רמ"א איו"ש, הייתה חטיבה אחת, חטיבה שעסקה ביהודה ושומרון. חטיבת בט"ש אחת. היום יש 6. החיכוך המתמיד בין אוכלוסיית המתנחלים לאוכלוסיית הפלסטינים המקומית מייצרת נטל גדול על הצבא בשני אופנים. הצורך להבטיח התנחלויות קטנות ומאחזים מבודדים, כולל את התנועה מהם ואליהם, והצורך של הצבא להתעסק במשימות שיטור. בסוף כשאתה לוקח את הטרייד-אוף בין המשאבים שאתה צריך להשקיע בהגנה לבין המשימות של צה"ל והצורך שלו למוכנות ולאימון להכשרות וכולי, אז אין שום ספק שזה נטל. הנטל הוא נטל משמעותי. אבל בוא נגיד שזה בסדר. צה"ל צריך לפעול, צריך לעבוד קשה. זאת לא הבעיה. הבעיה היא שברגע שאתה לוקח את היחידות הכי טובות של צה"ל ומשקיע אותם בפעילות הזאת, אתה בעצם בסופו של דבר פוגע בקשירות של הצבא ובמוכנות שלו למלחמה האמיתית. אתה עושה מגביזציה של צה"ל. הופך את צה"ל למגב, אבל בלי הקומתה הירוקה. וזה מנוון את הצבא, כי מי הולך לעשות את זה? יחידות שהן צריכות להיות מקצועיות. מקצועיות בשריון, בחי"ר, בארטילריה, בהנדסה, בכל המקצועות. אבל אתה מוציא אותם מהאימונים, מוציא אותם מהפעילות הייעודית שלהם, והופך אותם שוטרים שעומדים במחסום, בודקים תעודת זהות ופותחים את הבגז. ביי.
כל הפעילות הזאת שעושים באיו"ש עכשיו, זה שאנחנו עכשיו תוקפים עם F-16 ועם מזל"טים ועם איפה... מצד אחד אומרים אנשים, וואו, איזה יופי, הנה, סוף סוף יש צה"ל פה. מצד שני, זה מעיד על גודל הבעיה. זה מעיד על המצב העגום שהגענו אליו. אם אנחנו נדרשים להפעיל עכשיו נגמשים וטנקים ו-F-16, זה בדיוק מנוגד לתפיסה שתמיד הייתה ביהודה ושומרון, שאמרנו M16 ולא F16. זאת אומרת שלצה"ל יהיה חופש תמרון ופעולה שלא יצטרך F16. עם M16 וג'יפ הוא ידע לעשות הכל, כי הוא גם עובד יחד עם הרשות הפלסטינית, וככה זה היה רוב השנים. אבל ההידרדרות הביטחונית של השנים האחרונות, שנתניהו חתום עליה, 10 אצבעות, הביא אותנו לזה שאנחנו צריכים היום להפעיל עוצמות שהן מתחילות להזכיר לנו את המלחמה בעזה. גם העלמת העין של הממשלה במקרה הטוב ורוח המפקד האלימה במקרה הרע מחלחלת לשטח, וראינו את המראות בחווארה ובפונדוק. הפרעות בג'ינספות ובפונדוק זה לא דבר מקרי. יש פה חשיבה מעמיקה מה צריך לעשות כדי שלא תהיה רגיעה. מלחמה לנצח. פעולות תג מחיר נראות כמו ועידת שלום לעומת הפרעות האלה. בפיקוד המרכז יש מה שתמיד קראנו 4 רגליים. יש את הכוחות של צה"ל שפועלים שם, יש משטרת ישראל, יש את המינהל האזרחי ויש את השב"כ. זה מה שנותן למעשה לאלוף פיקוד לראות את התמונה הכוללת, ומאפשרת לאלוף פיקוד לעשות עכשיו שיקול רחב, שמתעדף נכון את המאמצים. איפה ללחוץ, איפה מקלות ואיפה גזרים. שהאווירה תהיה אווירה של חיים נורמליים עד כמה שניתן, למרות שמדובר במשטר צבאי. עכשיו, ברגע שאתה לוקח את הדבר הזה מאלוף הפיקוד ומעביר אותו לסמוטריץ', למעשה עכשיו במקום 4 רגליים יש 3 רגליים. אלא שזה לא סתם 3 רגליים, הרגל הרביעית שלקחת היא כבר פועלת נגד המגמות שבדרך כלל אלוף הפיקוד. זאת אומרת, היא פועלת כדי ליצור מצב של חוסר איזון ושל תסיסה בשטח. בסופו של דבר סמוטריץ' זה מעין גיס חמישי בתוך משרד הביטחון. איפה שיש התיישבות, יש ביטחון. יש פה אמירה שקרית לאורך שנים, שבעצם אומרת שרק כיבוש של השטח ובעצם גזילת אדמות מהפלסטינים, זה מה שמייצר מחיר הפסד אצל הפלסטינים, ומממש את הנוסחה שסמוטריץ' קרא לה ייאוש במקום תקווה. זאת אומרת, אני לוקח לכם את השטח, וזה ליטרלי לוקח את השטח, כי מדובר בעיקר על אדמות פרטיות פלסטיניות. לכן זה מאחזים לא חוקיים. לקיחת השטח לכאורה מרתיעה את הפלסטינים ומונעת את הטרור. זה כמובן שקר וכזב. זה היה שקר בעזה לפני ההתנתקות, וזה שקר באיו"ש. ב-23-24 רף הטרור חזר למה שהיה עד 2005, עד האינתיפאדה השנייה. וזה כאמור נובע מהחיכוך הגדול הזה. החיכוך שנוצר בשטח, האלימות של המתנחלים, מייצרת פיגועים ונוצרת דינמיקה של הסלמה, שמזינה את עצמה. למה הוא חותר בעצם? להתנגשות רבתי בין כלל האוכלוסייה הפלסטינאית, בהתחלה עם המתנחלים, לא שהם לא מפחדים שחמאס ישתלט, הם רוצים שחמאס ישתלט, כי אם חמאס ישתלט, לא יהיה הסכם מדיני, יהיה עימות צבאי, בעימות צבאי אנחנו ננצח, כמובן. ואז התוצאה של הניצחון הזה תהיה שאותם פלסטינאים יעופו מזרחה מעבר לנהר, לירדן, ואת זה הוא רוצה להשיג. איך את יודעת? זה מה שהם רוצים לעשות בזה הרגע בעזה. זה שהזמנו אצלו קרוונים במיליונים, אמר, אתם לא מתכוונים לזה, שקט. אנחנו כן מתכוונים לזה. כשהפלסטינים בשטח סובלים מאלימות ולא מקבלים הגנה מספקת מצה"ל או מהרשות, רבים מהם מחפשים מענה אצל בריון גדול יותר בסביבה. גורמים קיצוניים כמו חמאס או ג'יהאד. איך סמוטריץ' אמר פעם? ישראל צריכה להפסיק לפחד מעליית חמאס בגדה. ואם כבר ירוש, פלסטיני יוצא משכם לרמאללה ברכב. הוא עובר מחסום ועוד מחסום ועוד אחד. כמה זמן ייקח לו להגיע?
כ5 שעות. אנחנו דורשים כולנו, ורוב עם ישראל עומד איתנו בדרישה הזו, החזירו את המחסומים. אני דורש מהממשלה לצאת למבצע מתמשך, הארוך, אין קיצור דרך, כתר, סגר, החזרת המחסומים בצורה מלאה. רוטינת המחסומים מייצרת תסכול, תחושת דיכוי ומרמור אזרחי. ובזמן שהמרמור האזרחי גובר ודוחף חלק מהתושבים הפלסטינים לטרור, החיילים שלנו עומדים במחסומים יום אחרי יום, במקום להתאמן ולשכלל את היכולות המבצעיות שלהם. וכך המחסומים מייצרים את סיר הלחץ מצד אחד, והופכים את חיילי צה"ל למטרות נייחות בעמדות מצד שני. המשמעות היא מלחמה מתמדת, וחוסר ביטחון מוחלט גם להם וגם לנו כמובן. כי יש פה הבנה של המתנחלים ושל סמוטריץ' בראשם, שהיעד הוא המשך המלחמה. והיעד הוא המשך המלחמה, זה לא אומר רק רצועת עזה. מאוד מאוד חשוב להם להמשיך להבעיר את השטח באיו"ש. לא בכדי אנחנו רואים את בן גביר עולה להר הבית, כשהוא רואה שיש סימני שאלה לגבי המצב. שקט הוא רפש, זה הרעיון. למה? כי אם הציבור הישראלי יהיה לו שקט, והוא לא יהיה תחת לחץ ותחת איום מתמיד, אז הוא יתחיל לחשוב. ואם הוא יתחיל לחשוב, הוא אולי יגיע למסקנות שהן הפוכות משלנו, אנשי הסיפוח. זה מסוכן מאוד. הכוונה האמיתית היא פה, המלחמה כמצב נשאף, הסגידה לאלימות, הרצון להיות בקונפליקט אלים כל הזמן. נתניהו מקבל את זה כי זה נוח לו פוליטית, הם מקבלים את זה כי מאמינים בזה, כי ככה אפשר באמת לממש את חזונם, והחיבור הזה ביחד תוקע את מדינת ישראל. הסיפוח שקיים בתוכנית טראמפ הוא לא הסיפוח שאליו מייחל סמוטריץ'. הם התנגדו לתוכנית טראמפ, צריך לזכור את זה, ולעסקת המאה. הם בעצם ניצלו את זה כפלטפורמה לספח. אבל לתוכנית עצמה הם כמובן מתנגדים, כי התוכנית עצמה בסופו של דבר מקבעת ישות מדינתית פלסטינית. וזה מנוגד לחלוטין לתוכנית סמוטריץ', שמדברת על הריגתם, טרנספריתם, הוצאתם בדרך כזו או אחרת, הכנעתם, ובסופו של דבר עליונות יהודית על כל השטח, ולא סיפוח חלקי. ההתנחלויות תורמות לחוסר שקט ולסכנת התלקחות לא רק בגדה המערבית, הן מסכנות גם את הסכמי השלום שלנו עם ירדן ומצרים. בירדן מתמודד המלך עם אי יציבות שנובעת בין היתר מהעובדה שרבים מאוכלוסיית ירדן הם פליטים. לפי הערכות עבר יש בירדן כ-50% תושבים פלסטינים. דיבורים על סיפוח מגבירים את התסיסה וחוסר השקט בתוך ירדן, והדבר עלול להגיע חלילה עד ביטול הסכם השלום שלנו איתה, במקרה קיצון. אם חלילה בירדן לא יושב בית המלוכה, כפי שהוא היום, שחתום איתנו על הסכם שלום, ומשתף פעולה, ושומר על הגבול המזרחי שלנו, יותר טוב ממה שאנחנו שומרים על הגבול המזרחי שלנו במקרים מסוימים. אם אתה מקבל שם היום מדינה פלסטינית, אז בעצם אתה מקבל את איראן בקו המים. ברגע שאתה מחבר את ירדן, שהיא פלסטינית, אחים מוסלמים, לעיראק, שמחוברת לאיראן, בעצם אתה מקבל את איראן. זאת ההצלחה הזאת של שבירת הציר השיעי, על ידי זה שחיזבאללה חטף מכה קשה, אנחנו עכשיו יכולים לקבל את זה ממזרח. ירדן שחיונית לביטחון ישראל, כי למעשה היא נמצאת, היא מגנה מכיוונה על הגבול היבשתי הארוך ביותר של מדינת ישראל. זאת אומרת, חל עלינו הכרח לפעול עם האזור. ואף אחד באזור לא יסכים לייצר איזשהו שיתוף פעולה איתנו, אם ישראל לא תביע את מחויבותה לרעיון ההיפרדות מהפלסטינים. מצרים היא הילד הכי חזק בשכונה שלנו, עם הצבא הכי גדול. לא צריך להסביר למה לא כדאי לנו לאבד את הסכם השלום הדרומי. מה גם שמצרים היא אחת המתווכות הכי חשובות בעסקת החטופים, וגורם מפתח בכל פתרון ליום שאחרי בעזה. חוץ מהנטל הביטחון השוטף ולביטחון של כל אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל בתחומי הקו הירוק, ההתנחלויות מייצרות גם נטל כלכלי בלתי נסבל לכולנו. רוצים לדעת כמה עולה לכל משפחה מפעל ההתנחלויות? תנשמו עמוק ותשמרו על העצבים לפרק הבא.